שלום לכולם, אני לונדי וברוכים הבאים לסרטון מספר 3, סרטון שיסכם ויחשוף בפניכם על מה אני דיברתי בשני הסרטונים הקודמים. אז רק בשביל לסכם את הסרטון הקודם, האתגרים של הביטקוין שאין אסטרטגיה שיווקית רשמית, הוא נחשב כהשקעה, נכס, מאוד תנודתי, עיכוב באמרות למטבעות אחרים ומתחיל להיות יקר לקריאה, זאת אומרת תוכנה יקרה וחשמל מאוד יקר. גבירותיי ורבותיי, תכירו, קפריקוין. קפריקוין, מה זה קפריקוין? מטבע דיגיטלי חדש, חדש יחסית, למעלה משנה בשוק, והוא ייתן לנו את הפתרון המושלם, את השלום דיגיטלי בינלאומי מיידי. על המקום. מטבע דיגיטלי לגיטימי, הקפריקוין, הוא זמין בשתי פלטפורמות מסחר עולמיות, גם בביטרקס וגם בפלוטרייד. זאת אומרת, אנשים יכולים לקנות אותו ולסחור בו כמה שהם רוצים. רבותיי, להתקבל לפלטפורמות כאלה שהן בינלאומיות, פלטפורמות מסחר בינלאומיות, המון המון כסף, והבורסות האלה שסוחרים בהן בודקות טוב טוב מאוד, מי מאחורי המטבע, מה מאחורי המטבע, אם זה הגיוני שהוא יהיה שכיר, לא הגיוני, כל הדברים האלה, הקפריקוין עבר את זה. הוא נועד להגן ולהבטח העברות כספיות, זאת אומרת, זה לא רק מטבע. הוא נועד לעלייה בערכו, כלומר, כרגע המחיר שלו כזה, ובעתיד המחיר שלו יכול להיות אחרת לגמרי. הוא נועד להוות פתרון עולמי לתשלום דיגיטלי, ופעם ראשונה רבותיי בעולם שקיים מטבע דיגיטלי שנסחר גם בפלטפורמות מסחר עולמיות עם תוכנית MLM וגם עם בלוקצ'יין משלו, ומי שלא יודע מה זה בלוקצ'יין, לא להתרגש, אבל למטבע שיש לו בלוקצ'יין משלו נחשב משהו אחר לגמרי. אז במה שונה המטבע הזה מאחרים, בעיקר מהביטקוין שהוא כל כך נפוץ היום? אז כמו שאמרתי, פעם ראשונה בעולם שקיים מטבע דיגיטלי שנסחר בפלטפורמות מסחר עולמיות עם תוכנית MLM ובלוקצ'יין משלו. זה הדור השני של מטבעות דיגיטלי. תשלום מיידי. לאף מטבע אחר אין הטכנולוגיה הזאת. אין את הטכנולוגיה הזאת. יכול להיות שיהיה בעתיד, אבל כרגע. אין לאף מטבע אחר את הטכנולוגיה הזאת. ניתן להשתמש בקפריקוין בכל מקום בעולם. ערכו של המטבע נקבע על ידי היצע וביקוש אמיתיים, ולא על ידי ספקולציה של בנק כזה או אחר, או ממשלה כזו או אחרת. אפשרות אטרקטיבית להרוויח גם לסוחר, זאת אומרת גם לחנויות, וגם לנו לצרכנים. אני עוד אסביר את זה ממש ממש לעומק, אבל זה פעם ראשונה שזה קורה. קריאת המטבע בניגוד לביטקוין זולה מאוד, כרגע היא זולה מאוד. וחברים, מי שחבר בחברה מקבל זמן קריאה בחינם, זאת אומרת בסיטואציות מסוימות אתם יכולים לקבל מטבעות כאלה בחינם. שימו לב מה אמר ביל גייטס, אחד האנשים היותר חכמים בעולם הזה. הבן אדם הזה שאמר שלכל בן אדם יהיה מחשב אישי משלו, צחקו לו בפנים ואמרו לו מי צריך מחשב, מה יעשו עם מחשב, זה לא הגיוני. אז האיש הזה אומר, The future of money is digital currency. זאת אומרת, העתיד של הכסף נמצא במטבעות הדיגיטליים. לא סתם האיש הזה אמר את זה. אז איך מתחילים? כמה זה עולה? בסביבות ה-300 יורו? הנה נתתי לכם טיפ. מי הבעלים? כמה זה בטוח? יש אפליקציה? עוד רמז? כן. איך מרוויחים? ועוד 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 שאלות. רבותיי, אני יודע שיש מלא מלא שאלות, ולא כולם מבינים את המושג הזה, מטבע דיגיטלי, ולמה אתם חייבים להיות בפרויקט הזה. אני בטוח שיש לכם המון שאלות כרגע, והדברים נראים מסובכים ולא ברורים. אבל אני יכול להבטיח לכם שזה לא כזה מסובך, וכל אחד יכול להתחיל להבטיח ולהגן במלוא מובן המילה על עתידו הכלכלי כבר בשבוע הבא. בשבוע הקרוב אני עורך וובינר ראשון מסוגו ובהסביר את כל הפרויקט הזה שאני כל כך מאמין בו. רבותיי, זה לא תוכנית של בוא נעשה כסף מהר, בוא נשקיע, נצרף אנשים ואז נרוויח כסף. זה לא זה. אני אומר לכם, זה לא התוכנית הזאת. זה
אפילו לא תוכנית, זו חברה עם מטבע כזה שעושה את העבודה מאלף עד תף כמו שצריך. כזה דבר עוד לא ראיתם. הפעם זה הדבר האמיתי, ואני מאוד ממליץ לכם להשתתף בוובינר ולראות בעצמכם. ולראות בעצמכם כיצד אתם יכולים להשתתף בפרויקט האדיר הזה. אני פותח לכם את הדלת לעתיד שנמצא כבר כאן, ממש ממש קרוב אליהם. אז אם אתם מעוניינים שיהיו לכם מטבעות כבר בשבוע הבא, אתם מוזמנים לוובינר. בימים הקרובים אשלח לכם את כל פרטי הרשמה לוובינר, אז נתראה בו. זה כנראה יהיה ביום שני ב-9 בערב. יום שני 9 בערב, תרשמו ביומנים. אז נתראה, כל מי שרוצה לשאול אותי שאלות, הכל יהיה בוובינר. אז נתראה בוובינר. יאללה ביי.